פרש, תאשר שאתה מקבל אותי. אני פה. פרש, דקה אליך. חזירה, פרש מגיע לנחיתה. רשאי רמפה. אני מוריד לחלק את רמפה. רמפה פתוחה, לוחמים מתחילים להיכנס. לוחמים נכנסים. כמה יש? כמה יש? לספור? אנחנו צריכים שתגיד לנו שיש, אנחנו לא יכולים להמריד לזה. תריש מפרש, אנחנו לא לוחמים באזור שלי, אני לא יודע אם כולם עליי. מיד מסתכל, עוד רגע.